בכל מקום קדוש, אנשים אוהבים להתפלל ומבקשים כל מיני בקשות, שהמשפחה תהיה בריאה, ושהילדים יהיו בריאים, ושיהיה פרנסה, ושיהיה נחת מכולם. זה מקום, בכל מקום קדוש אנשים הולכים ומתפללים. זה הטבע של הנפש של כל בן אדם. צריכים לחיות עם אמונה שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, כל מה דאביד רחמנה, זה ארמית לטו אביד, זה הכל טוב. לא הכל אנחנו מבינים. יש לפעמים אנשים שרוצים, אני רוצה להבין, אז הקדוש ברוך הוא אומר, בוא תעלה אליי למעלה, אני אסביר לך. Wo ist die Gata schwere Messie? Zwei Tag. Nicht wirklich schlafen, nicht wirklich. Ich auch nicht. Ja, in der drei Schuhe warten. Ja, kriegen Sie ab sich. Ich vergesse mit einem Mann, als ein Jahr. Geld. Und ich kaufe eine Flasche Soda. Ich will nicht gar Soda gehabt. Drei Schuhe. Willst du ein Ochel oder Jallach am Tick? Ja, ein Ochel. Ich stelle nach meinem Jod. Und sie erhalte. אבל לא היה לי שום שתייה, לא. היה לי קבר, משהו פה. שמירה. ישר, איך שעליתי על המטוס... שתית משהו? כשת ארבע. כוסות צהרה, הם רצו להרוג אותי. פה גם היה בסמדרש. פה גם היה בסמדרש? כן, באחד הבתים פה. של כולם, של עוד יום. תראו, גייסן, זה בשטר בסמדרש.